105. זה כמה ימים חיכיתי לקבל את הטלפון הזה. 105. עכשיו, זה לקח כל כך הרבה זמן כי לא היה לי כסף, וגם עכשיו אין לי כסף לקנות אותו, וגם בגלל שעדיין לא רשום פה 10K. וכל השלושה חודשים האלה אני פשוט הסתכלתי על כל סרטון אפשרי שהוציאו על המכשיר הזה, קראתי כל כתבה שרשמו עליו, ובאמת, חשבתי עליו כל דקה ביום. וכאילו עכשיו אני די לא יודע מה לעשות עם הטלפון. נראה לכם שאני לא יודע מאיפה להתחיל, יש לי טקסט שמוכן מראש. אז אחרי שמיסטר רוס דה בוס אמר שזה הטלפון הטוב ביותר מבחינתו לשנת 2022, ו-MKBHD אמר שזה ה-MVP שלו לשנת 2022, בסרטון הזה אני רוצה לשתף אתכם את החוויה שעברתי איתו מפוזיציה של הפליסט. אז הדבר הראשון שאני חושב שהתלהבתי ממנו זה בעיקר התוכנה והכמות פיצ'רים העצומה שיש פה, שאין אותה בכל מכשיר אנדרואיד, ובעיקר אין אותה באייפון. עכשיו, יכול להיות שזה צפוי, כי מדובר בכל זאת בטלפון של גוגל, אז אתם יודעים, גוגל. אבל עדיין, זה משונה שתוכנה זה משהו שמליב אותי. אם אני אתייחס לתוכנה, בעצם איך שהתוכנה עובדת על הטלפון הזה, אז זה בגדר המושלם. כאילו באמת, זה ברמה ממש כמו באייפון, שזה סופר רספונסיבי, וזה הרבה בזכות המעבד שיש פה, המעבד של גוגל. בתוך הטלפון יש מעט מאוד דברים חדשים בהשוואה לדור הקודם, אבל המעבד פה הוא אכן חדש, מדובר במעבד של גוגל, הטנסור G2, שהוא לא בהרבה יותר חזק מהמעבד הקודם, ואפשר אפילו להגיד שהוא ברמה של הסנאפדרגון 865, שזה בסדר גמור. הקטע הוא שבדיוק כמו באייפון, גוגל עושה אופטימיזציה מטורפת לשבב הזה שיעבוד בצורה הטובה ביותר במכשיר הזה, במיוחד עם כל ה-AI שיש. אז כן, הוא קצת יותר מהיר מהדור הראשון, אבל השיפורים האמיתיים שלו הם דווקא במשין לרנינג, שעכשיו הוא לומד מהר יותר ב-60% והוא יעיל יותר ב-20% משנה שעברה. ככה שהדברים שדורשים הרבה מאוד חישובים ודברים כאלה, עובדים הרבה יותר טוב והרבה יותר מהר. וזה הדבר המעניין במכשיר הזה, ובעצם מה שהופך אותו למיוחד. כן, העיצוב החדש נחמד והכל, ובאמת כל השיפורים פה הם אחלה וסבבה, אבל זה לא מה שמייחד אותו משאר המכשירים שיש בשוק. הטלפון הזה זה 90% תוכנה. זה הסמארטפון החכם ביותר שיצא לי להתעסק איתו, ובעצם אחת הסיבות שתרצו מכשיר כזה על פני שאר המכשירים, סביר להניח שזה תהיה התוכנה. הנקודה היא שגוגל מייצרת טלפונים שאין בהם את המפרט הטוב ביותר, עם החומרה המטורפת ביותר, ועם הביצועים הכי טובים בעולם, היא מייצרת טלפון שהוא יהיה החכם ביותר בשוק. והנה כמה דוגמאות לזה שתבינו על מה אני מדבר. לכולנו יש את הפיצ'ר הזה של סיבוב אוטומטי, גוגל לקחו את זה צעד אחד קדימה ויצרו סיבוב אוטומטי עם זיהוי פנים. מה זה אומר? ברגע שתפעילו את זה, זה יסרוק את הכיוון הפנים שלכם, ויסובב את המסך רק שהוא באמת צריך להסתובב. זה אחד הדברים היותר שימושיים שיצא לי להשתמש בהם. ועדיין לא דיברתי על המצלמות של המכשיר, אבל שם גוגל שמה מלא טריקים ופיצ'רים. הנה תמונה רגילה שצילמתי ויש בה כמה דברים שאני רוצה לתקן, ולפיקסל 7 יש כמה כלי עריכה מטורפים שיכולים להפוך את התמונה הזאת להרבה יותר טובה. למשל, אנבלר. אם מישהו יצא מטושטש, הוא עושה עבודה ממש טובה בלחדד אותו ולתקן את הטשטוש. עכשיו, יש את אותו דבר בדיוק, רק הפוך. אם אתם רוצים להפוך את הרקע למטושטש, או ההפך, יש בשביל זה את הפורטרט בלר, שזה עובד גם בצורה מעולה, ואתם יכולים לקבוע כמה טשטוש אתם רוצים ואת העומק שלו. וה-C זה ה-Light Portrait. בעזרתו אתם בעצם יכולים להתאים את כמות האור שאתם רוצים שתהיה על הנושא שלכם בתמונה, ואז ליטרלי להתאים את הכיוון של האור. זה פשוט מטורף, וכמובן שיש את הפיצ'ר של מחק הקסם, או תכונה נדירה שקיימת כבר בפוטושופ, אבל עדיין, אתם יודעים, זה הגיע לטלפון. אתם יכולים למחוק פשוט כל דבר שלא נראה לכם טוב לעין, ואתם יכולים להפוך תמונה שנראית לא משהו לתמונה שהיא פשוט וואו. עכשיו, זו דוגמה קטנה מאוד, יש עוד מלא פיצ'רים, ויש לא מעט פיצ'רים שלא ציינתי כי הם כרגע תומכים רק באנגלית, אבל זה פשוט גאוני. עכשיו, הפיקסל ידוע בעוד משהו שהוא מאוד טוב בו, וזה המצלמות. החלק האהוב עליי בטלפונים. ומן הסתם שהוא קיבל שדרוג למערך הצילום. אז גולת הכותרת זה המצלמה הראשית של 50 מגה פיקסל שמצלמת תמונות מאוד טובות כשיש אור וגם כשיש תאורה לקויה. ראינו את זה כבר בהרבה מאוד סרטונים של יוצרי תוכן, ובדיוק באותו יום שקיבלתי את הטלפון הזה, קיבלתי הודעה במסנג'ר ממישהו שקוראים לו מאיר, שרשם לי האם אני רוצה לראות כמה תמונות שהוא צילם בעזרת המכשיר הזה, וכמובן שאמרתי לו בוודאי, למה לא תשלח? וכשהוא שלח לי את התמונות האלה, אני הייתי פשוט בשוק שטלפון יכול לצלם את מה שהוא צילם. באמת, תראו את התמונות האלה. עכשיו כן, זה לא כזה מפתיע שהתמונות יוצאות וואו כשיש אור, אבל עדיין, זה תמונות שכדי להוציא אותן ממצלמה מקצועית צריך לדעת לא מעט דברים, ואת זה הוא ליטרלי עשה עם הטלפון. זה רמה מאוד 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 גבוהה. פלוס, יש שני מצבי צילום מאוד מגניבים, אחד נקרא חשיפה ארוכה, והשני נקרא הזזת פעולה. לפחות, זה התרגום. בקיצור, צילמתי תמונה אחת במצב הזה, ופשוט הייתי מופתע כמה קל לצלם היום תמונות מגניבות, אומנותיות, בעזרת הטלפון שלכם. עכשיו, אני לא אמשיך לדבר על המצלמות, כי אני מניח שאתם כבר יודעים למה הגוגל פיקסל מסוגל, אז פשוט בוא נעשה את זה קצת יותר מעניין. אם אנחנו נסתכל על המפרט של האייפון 14 פרו מקס לצד הפיקסל 7, יש לא מעט דמיון, כמו למשל המצלמה הראשית שהיא 48 מגה פיקסל באייפון, לעומת 50 מגה פיקסל. התמונות בשני המכשירים נראות מעולה, למרות שיש כמה פעמים שה-HDR
נהדר בגוגל, קצת לא עבד וואו, אבל שני המכשירים מצלמים ברמה מאוד גבוהה. עם זאת, שנסתכל על ההבדלים, נוכל לראות שהזום שונה לחלוטין. בפיקסל אנחנו מקבלים זום אופטי כפול 5, בזמן שבאייפון זה כפול 3, ולמעשה זה ממש משמעותי אם אתם בקטע של לצלם תמונות מרחוק. והנה עוד דוגמה לזה שגוגל עשתה עבודה נהדרת עם התוכנה. המצלמה הראשית עושה פיקסל בינינג מ-50 מגפיקסל ל-12 מגפיקסל, הכפול 2 זה בעצם תמונת 12 מגפיקסל שפשוט חתכו מהחיישן של 50 מגפיקסל, בדיוק אותו דבר כמו באייפון, שזה זום באיכות גבוהה. אחרי זה יש לנו את הזום האופטי כפול 5, מצלמה טלפוטו מלאה, אז האיכות גבוהה מאוד. ואז שוב, הכפול 10 עובד בדיוק על אותו עיקרון כמו הכפול 2, וגם פה מדובר בזום באיכות גבוהה יחסית, שמביאה תוצאות מרשימות מאוד. וכמובן שיש גם את הזום כפול 30 שנותן לכם את האפשרות לצלם תמונות מגניבות מאוד, וזה משהו שעדיין אין אצל אפל. אני חושב שמצלמת סלפי זה אחד מהמצלמות היותר חשובות שיש לנו היום בטלפון, בגלל שאנחנו משתמשים בה כל הזמן, באמת כל הזמן, ובעיקר אם אתם יוצרי תוכן או טיקטוקרים, אתם תשתמשו במצלמה הזאת מהסיבה מאוד פשוטה שאתם יכולים לראות את עצמכם, שזה סופר נוח. זה שגוגל שיפרה את המצלמת סלפי שלה זה דבר מעולה, העניין הוא שגם אפל שיפרה את המצלמת סלפי שלהם באייפון 14 פרו ואייפון 14 פרו מקס, ככה ששניהם עכשיו מצלמים וידאו ברמה מאוד גבוהה. ההבדל היחיד הוא ה-white balance, שבגוגל אפשר לשנות אותו בצורה ידנית, שזה משהו שאני ממש ממש אהבתי, כי אז אם אני רוצה שהשוט יהיה יותר קר או חם אני יכול לעשות את זה, משהו שבאייפון אני לא יכול לקבוע, וכדי לעשות את זה באייפון אני צריך להוריד אפליקציה צד שלישית, שכנראה תעלה לי כסף וזה לא מגניב. אז מה יותר טוב? אני לא יודע להגיד, כי שניהם מעולות, אבל... כשמדובר בתמונות סלפי, האמת היא... אני אישית, יש פעמים שאהבתי את גוגל ויש פעמים שאהבתי את האייפון, אין לי דעה חד משמעית. משהו שגוגל הוסיפו לאחרונה זה סינמטיק מוד, אחד המצבים האהובים עליי באייפון. העניין הוא שזה מגיע בפול HD וזה לא נראה כזה טוב, בעיקר כשמשווים את זה לאייפון שמצלם כבר ב-4K וזה הדור השני שלו, ואז אפל שיפרו את זה ממש בהשוואה לאייפון 13 פרו, פרו מקס. אז לגוגל יש עוד הרבה מאוד עבודה לעשות פה. וכשמדובר בווידאו רגיל, גם פה אין לי החלטה חד משמעית, אבל יש לי קצת העדפה יותר נטייה לאהוב את האייפון. עכשיו יש עוד כמה דברים שצריך להשוות במצלמות, בין אם זה מצב פורטרט, או מצלמה, או צילום מקרו, או צילום עם אולטרה ווייד, אבל בגדול אתם יכולים להבין שהפיקסל נמצא במקום מאוד טוב בהשוואה לאייפון, והצילום תמונות שלו הוא מעולה, גם הצילום וידאו מעולה, אבל אני עדיין מעדיף את האייפון, אני חושב שהוא מצלם יותר טוב, אבל מאוד התרשמתי, ואני חושב שאני יכול להסכים עם כל היוצרי תוכן שאמרו שלפיקסל יש מצלמה ברמה מאוד גבוהה. עם כל הטוב שיש במכשיר הזה, יש לו גם קצת חסרונות, לא כל כך הרבה. החיסרון הראשון שאני מצאתי שהוא פשוט באמת חירפן אותי, זה המיקום של הכפתור כיבוי והדלקה והכפתורי ווליום. הם פשוט ממוקמים בדיוק באמצע של הטלפון, מה שאומר שלא משנה באיזה תופסן תשתמשו, אותו תופסן פשוט כל הזמן ילחץ על הווליום ועל הכפתור כיבוי, ואז הטלפון פשוט התחיל להשתגע ופתאום הוא יחבל לכם. ממש לא אהבתי את המיקום של הכפתורים. הדבר השני זה הטביעת אצבע פה, היא די איטית, כאילו היא לא סופר רספונסיבית, וזה יכול להיות הרבה יותר טוב, כמו למשל הטביעת אצבע שיש בסמסונג, היא מאוד מאוד טובה. והדבר השלישי שהוא לא כזה נורא והוא די נסבל, זה הבהירות מסך. הוא לא המסך הכי בהיר שראיתי, אבל עדיין הוא די עיקרי, אז זה בסדר. אז בכנות, אני התרשמתי מאוד מהמכשיר הזה. לפי דעתי הוא מאוד שווה את המחיר שלו, ואני מניח שבגלל זה MKBHD קרא לו ה-MVP של שנת 2022. הוא פשוט מביא את כל מה שאנחנו צריכים ברמה מאוד גבוהה, במחיר שהוא די סבבה, עבור מה שאנחנו מקבלים פה. ואם לא הייתי אפליסט, אם לא היה לי את האפל וואץ' הזה ואת האייפון 14 פרו מקס, אני חד משמעית הייתי קונה אותו, כי הוא שונה לחלוטין ממה שסמסונג ושיומי מציעות לנו, ואני אישית מאוד אוהב את זה. אני אוהב מכשירים שהם שונים. אז אני רוצה להגיד תודה רבה ל-KSP ששלחו לי אותו לסקירה. אם אתם רוצים לקנות אותו, אז תקנו אותו דרכם, אני משאיר קישור בתיאור של הסרטון, וזהו. אחלה של טלפון. Peace.